לחבק עצים. אז איך עושים מקלחת יער? אתמול בסרטון דיברנו על היתרונות של מקלחת יער, אבל לא הסברנו לכם בעצם מה זה אומר ואיך עושים את זה. לא באמת צריך לפזר עלים על הראש. מקלחת יער למעשה זה פשוט שהייה ביער. בשבילי ליקוט זו מקלחת יער. אבל במהלך הליקוט אני בדוינג, אני הולך, אני מחפש, אני מסביר. יש בי עשייה. אז מומלץ לתפוס איזשהו רגע ולשבת על הקרקע. ואם תעשו את זה יחפים, זה יעזור לכם לפרוק מטען חשמלי מהגוף לקרקע. כאשר אני יחף ואני נשען על העץ או מחבק אותו, זה עוזר לי לאזן בין השדה האלקטרוני שלי לשדה האלקטרוני של הסביבה. העץ למעשה עוזר לי להוליך אנרגיה לקרקע. פשוט לבעוט בעצים. שימו לב כמה גוונים של צבע נמצאים שם. לנשום נשימות רגועות ופשוט לעשות כלום. האזינו לצלילים, לציפורים, לרוח, לצרצרים. השתמשו באיבר החישה המשמעותי שלכם, האור, הרגישו את הרוח עליו, הרגישו את החום עליו, את הזבובים שדוחתים לכם על היד. אתם יכולים לקרוא לזה מדיטציה, אתם יכולים לקרוא לזה מיינדפולנס, השהייה הזאת ביער, בלי לעשות כלום, היא המקום להפחתת הלחצים ולקבל את כל היתרונות ממקלחת יער. אני הייתי ניצן, טעמים של טיול, מדריך ליקוד ובישול חוויות בטבע. אם הסרטון הזה יצר אצלכם השראה, צאו לטבע ופשוט תהיו.